ספר לי קצת על המקום. מה זה בעצם המקום הזה, הפלאפל לסקינים שהוא כל כך מוכר? המקום קיים משנות ה-50. זוג סקינים בעל ואישה שהקימו את העסק בשנות ה-50. אני קניתי את העסק לפני 28 שנה מהם, הם הלכו לעולמם. ותמיד אנשים אמרו, נלך אצל הסקינים, אצל הסקינים. אמרתי, השם כזה פופולרי, יאללה, נשים אותו. ככה נולד השם של המקום. כן. ומה כל כך מיוחד? בעולם הוא נהיה כל כך מפורסם. מיוחד? תשמע, המרכיב הוא מיוחד במה. מה שמיוחד, שיטת הטיגון על גז, שהשמן הוא לא נשרף. כן. מהר כמו שמתאגדים בשיפסר, שהגוף הנימון בשיפסר, הוא בשמן, הוא שורף את השמן. ואיזה סלטים אתה שם? סלט ירקות מטובל כמובן, סלט ירקות מלפון חמוץ, במלח. כן. זה משהו קבוע שאתה... קבוע משנת ה-50 ככה. אותו דבר. אותו דבר, כן. זה מה שישראלים אוהבים? זה מה שישראלים אוהבים. סלט. סלט. שם לב, מיד נכנס באופן אוטומטי קבלת פנים. ככה מקבלים אותו. אתה לא תראה את זה. לא כל קבלת פנים, קבלת פנים עם משהו טוב. לא רק אהלן וסהלן.